פרשת השבוע, פרשת ראה, קראנו הכנה לכניסה לארץ ישראל. והיה כי הביאך השם אלוקיך אל הארץ אשר אתה בא שמה לרשתה, ונתת את הברכה על הר גריזים ואת הקללה על הר עיבל. זאת אומרת, מיד בכניסה לארץ ישראל, אז יש איזשהו משהו נקרא לזה הפקת ענק. לוקחים את כל עם ישראל מיד עם הכניסה לארץ, באותו היום, לשכם, וליד שכם יש שם את הר עיבל והר גריזים, הר גריזים והר עיבל. עם ישראל יעמוד מעמד גדול של ברכות וקללות. מה כל כך דחוף אחרי 40 שנה שהיו במדבר, קיבלו תורה, קריאת ים סוף, היה שם דברים כאלה ודברים אחרים, מיד בכניסה אל הארץ, מיד על היום הראשון. כתוב שזה היה יום מאוד מלחיץ, היה הרבה ניסים שנעשו באותו היום. כל עם ישראל להביא אותם מחצות הירדן, להביא אותם להר גריזים, הר עיבל, מסדו 12 אבנים בסיד, כתבו עליהם את כל התורה בהר היטב, ב-70 לשון, שמו את זה בירדן, הלכו, חזרו. היה הרבה ניסים באותו יום, הגמרא מספרת, כדי להספיק את הכל באותו היום. מה הלחץ הגדול, מה העניין הגדול שיש בדבר הזה? כדי להבין את זה צריכים להבין כמה דברים, ונדבר על זה קצת. ארץ ישראל בתורה היא נקראת ארץ כנען. אז הפשטות, למה זה נקרא ארץ כנען? כי מי שגר פה לפני שאנחנו באנו לפה זה היה הכנענים. והכנעני אז בארץ, אחר כתוב כשאברהם אבינו מגיע אל הארץ. אבל זה קשה להגיד שארץ ישראל נקראת דווקא על שם הכנענים, בגלל שכנענים גרו פה. כי כנען זה היה אחד מהעמים שגרו פה. ארץ ישראל זה בעצם ארץ שבעת עממים. שבעה עמים גרו פה. ארץ ישראל המובטחת, מה שהקדוש ברוך הוא הבטח לאברהם אבינו, זה ארץ של 10 עמים. שזה הארץ המובטחת, שזה מהים, מהים התיכון, עד נהר פרת. אבל בחטא העגל וחטא המרגלים, איבדנו 3 ארצות. 3 ארצות איבדנו מתוך 10 ארצות האלה. וקיבלנו רק ארץ 7 עמים. אבל הארץ הייתה, גרו כאן 7 עמים שונים, אומרים, החיבי, הפריזי, הגרגשי, יש פה כל מיני עמים, גם כנעני. למה ארץ ישראל תיקרא דווקא על שם הכנעניים? אם באמת היא נקראת ארץ כנען על שם הכנעניים? אבל התשובה היא שזה לא על שם הכנעניים. כנען בלשון הקודש, אנחנו לא משתמשים בזה בעברית מודרנית, אבל כנען בלשון הקודש זה סוחר. סוחר. הנביא הושע אומר, כנען בידו מוזנה מרמה. כנען, אומר המצודות ציון על המקום, מה זה כנען? כנען זה סוחר, תגר. סוחר נקרא כנעני. וזה מה שכתוב, אנחנו אומרים באשת חיל, וחגור נתנה לכנעני. איזה חגור היא נתנה לעם הכנעני? האישה נותנת חגור לכנעני? לא. אלא היא סוחרת. כנען זה מלשון סוחר. אנחנו מוצאים את זה במדרש. סליחה. על הפסוק וירא שם יהודה בת איש כנעני ושמו שועה. יהודה, הבן של יעקב אבינו, הוא נשא את בת איש כנעני. והמדרש אומר, יכול להיות דבר כזה? אברהם אבינו מזהיר את אליעזר, לא תיקח אישה לבני מבנות כנען. כי אם אל משפחתי תלך לחרן, תלך שמה. לא כנעני. יצחק ורבקה גם כן מזהירים את יעקב אבינו. לא לקחת אישה מפה. ללכת אל משפחתם. המשפחה בחרן, משם לקחת. אז אברהם מזהיר שיצחק לא יתחתן עם כנעני. יצחק מזהיר שיעקב לא יתחתן עם כנעני. אז יהודה, הבן שלו, יבוא וישא כנענית. ככה שואל המדרש. אומר המדרש, אם תאמר כנעני ממש, אפשר באברהם והזהיר ליצחק, לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני, ביצחק והזהיר ליעקב, ויקרא יצחק אל יעקב, ויברך אותו, ויצבו, ואומר לו, לא תיקח אישה מבנות כנען. ויהודה הלך ונשא, יכול להיות דבר כזה? אלא בת איש תגר. בת איש כנעני, הוא היה סוחר האיש הזה. כנען לא כנעני מהעם הכנעני, אלא סוחר. כנען זה סוחר. כדכתיב כנען בידו, הפסוק הזה מהושע שקראתי לכם מקודם, או כנעני הנכבדי הארץ, כל מיני פסוקים שבהם מובא שכנען זה סוחר. יש גם עם כזה שקוראים לו כנען, נכון. היה בן של נכד של נוח. כן, נוח קילל את הארור כנען, את הבן של חם, קילל אותו.
יש כזה, היה איש כזה. אבל בלי שום קשר, כנען זה סוחר. וארץ כנען זה נקראת ארץ סוחר. מה המשמעות של ארץ כנען כארץ סוחר? סוחר זה מלשון סחור סחור. סחור זה סיבוב, להסתובב. הסוחר יוצא מהבית, והוא הולך להמון המון מקומות עם הסחורה שלו, והוא סוחר בה. למה הוא מסתובב כל כך הרבה? כי הוא צריך בסוף לחזור הביתה עם הכסף תמורת הסחורה. הסוחר בעצם הפעולה שלו היא פעולה סיבובית. הוא יוצא ומסתובב ומסתובב כדי לחזור בסוף הביתה. סוחר נקרא סוחר כי ההילוך שלו הוא סחור סחור. הוא מסתובב. הוא הולך ממקום למקום, ממקום למקום וחוזר חזרה הביתה. מעגל. התנועה של הסוחר היא תמיד תנועה מעגלית. סוחר זה מלשון סיבוב. מה זה קשור לארץ ישראל, שארץ ישראל נקראת ארץ כנען, ארץ סוחר? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בורא עולם ברא את השמיים וברא את הארץ. השמיים זה שם. שם הכוונה היא, לשם אנחנו חותרים, זה המטרה. ויש את הארץ. ארץ זה מלשון רץ, רצון. כשאנחנו רוצים משהו, אז אנחנו זזים מהמקום והולכים לקראת הדבר הזה. אם אנחנו לא רוצים שום דבר, אנחנו לא זזים מהמקום. ריצה זה ביטוי לרצון, לכן זה אותו שורש. הארץ היא רצה. לאן היא רצה? היא רצה לשם, שם זה לשמיים. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הכוונה היא לחבר את השמיים לארץ. הארץ כביכול להתרחקה. ביום השני, כן, הקדוש ברוך הוא מפריד את המים העליונים מהמים התחתונים, עושה הפרדה. היא רקיע בתוך המבים, מבדיל בין מים למים, יש הפרדה. ואז ביום השלישי כבר יקבעו המים למקום אחד, בתרי היבשה. יש הפרדה, בהתחלה הכל זה אחד. יש הפרדה. היעד הוא שמה. המקום שממנו יוצאים לשמה זה מפה, ואנחנו נמצאים פה. זאת אומרת, הארץ זה המקום שבו זה מקום העבודה. היום לעשותם, מחר לקבל שכרם. העולם הזה אנחנו נמצאים פה בשביל לעבוד. לעבוד בכל אדם עם התיקונים שלו, שהם תיקונים שמיוחדים רק לו. זה רצפט, החיים של כל אחד מאיתנו, זה חיים שונים. כל אחד יש את החיים שלו, עם הניסיונות שלו, עם הבאגים שלו, כל אחד עם ה... וכל אחד מאיתנו בחיים שלו בעצם הוא כמו סוחר. הוא אמור ללכת סחור סחור, מקום למקום. אתם תראו בחיים, החיים זורקים אנשים ממקום למקום, מארץ לארץ, לפעמים ממדינה למדינה, אנשים לא מדמיינים אפילו לאיפה הם עוד יגיעו ולאן הם... אבל החיים זה בעצם בדיוק כמו סוחר. סוחר הוא יוצא מנקודה, הוא אמור לאסוף את כל הדברים ולתקן את הכל שהכל יהיה מושלם. זה בעצם הפעולה של ארץ ישראל. כשאנחנו אומרים ארץ, אז מקום העבודה, נדבר על זה בהמשך בצורה יותר מפורטת, מקום העבודה הגדול זה בארץ ישראל. הארץ, יש את כל העולם, אבל הארץ, המקום המיוחד שבו צריך לבוא לאסוף את כל הדברים זה בארץ ישראל. וארץ ישראל יש לה את הסגולה הזאתי, שהיא אוספת את כל הפרטים ומחברת אותם למשהו אחד שלום, שיכול להתחבר, שלם, שיכול להתחבר אל השמיים. זה בגדול מה שעושים בארץ ישראל, זה העבודה שלנו. עבודת השם זה שכל אחד מאיתנו אוסף את כל הפרטים בחייו הפרטיים, כולנו ביחד, זה עם ישראל כולו בארץ ישראל, ובמקום הארץ בעצם זה המקום שבו אוספים את הכל, ארץ סוחר. ארץ הכוונה היא סוחר, כמו סוחר שהולך ומסתובב, מסתובב, אוסף ואוסף, מתקן את כל מה שצריך לתקן, וחוזר בצורה שלמה הביתה. זה התפקיד של ארץ ישראל. לכן נקראת ארץ כנען. ארץ של סוחר. אנשים לא יודעים את זה, ארץ כנען, ארץ כנען, כנענים. לא, לא קשור לכנענים. ארץ ישראל חשובה מדי בשביל להיקרא על שם עם גרוע מאוד, הכנענים. ארור כנען. לא את ארץ ישראל יקראו על דבר כזה. ארץ ישראל זה ארץ שהתפקיד שלה זה לאסוף את כל הפרטים. פה זה המקום היחיד שאפשר לאסוף את כל הפרטים לכדי לכלל שלמות אחת. זה הארץ, הארץ, ארץ ישראל. כשמדברים על חיבור של שמיים וארץ, אז הדברים שהם מאוד מאוד גבוהים, צריך לדעת את זה. איש ואישה למשל, איש ואישה זה גם כמו שמיים בארץ. כשאנחנו רוצים להבין מה זה התפקיד של הארץ, זה בעצם במקביל בזכר ונקבה, זה התפקיד של הנקבה. הקדוש ברוך הוא ואנחנו ועם ישראל, אנחנו האישה, והקדוש ברוך הוא זה הבעל, הדוד והרעיה, זה כל שיר השירים. כן, אצל המקובלים, כן,
הארץ זה נקרא מלכות. מלכות זה הנוקבה, זה הנקבה. בקיצור, זה לא רק אישה, כן? אנחנו אצלנו יש זכר ויש נקבה, זה בני אדם, שני סוגי בני אדם, מגדר שונה, זכרים ונקבות. אבל צריך לדעת, זה מושג זכר ונקבה. כל עם ישראל בעצם זה בסוד של הנקבה, בסוד הנוקבה. אנחנו כולנו בעניין הזה, עסוקים בעניין הזה שנקרא נוקבה. אנחנו הנקבה כביכול של בורא עולם. שמיים וארץ זה גם כן זכר ונקבה. ואצל המקובלים זה שגור, שגור אצלהם. אנחנו לא מקובלים, אבל רק לדעת, רק תבינו לאיפה הדברים נוגעים, ולא סתם איזשהו משהו. אז כשרוצים להבין מה זה הארץ, אנחנו נמצא את זה מקביל גם כן אצל האישה. אותו עניין בדיוק נמצא את זה אצל האישה. ואתם תראו, זה דבר שמאוד בולט, בולט בתורה. חז"ל אומרים, כן, אמר רבא, איש זה אש, אישה זה אש. אתם מבינים לבד שאש ואש זה לא יכול להסתדר. אש היא שורפת, אש היא מעכלת, כל מה שהיא מקבלת, היא הורסת אותו עד גמירה. אם לוקחים משהו ושוברים אותו לשניים, תמיד אפשר להדביק, לחבר, להלחים, לעשות עם זה משהו. דבר שנשרף, דבר שאני עובר אש, דבר, תהליך של שריפה, זה חומר מת. אפר לא יכול להצמיח שום דבר. אש זה חורבן. אש זה חורבן טוטלי. מה הקדוש ברוך הוא? זה אש וזה אש. איש זה אש. אישה זה אש. אני אטיל את שמי ביניהם. מה זה שמי? יוד והי. יוד באיש והי באישה. וכשיש השראת השכינה בין האיש לבין האישה, אז זה נהיה מאש ואש, זה נהיה לאיש ואישה. שזכור, אז יש שכינה ביניהם. כי בקה השם צור עולמים. הקדוש ברוך הוא צור, כן? ביוד והי, צור, צור זה יוצר. עולמים, יצר עולמות, שני עולמות. שתי עולמות. כי ביוד והי יצר השם שתי עולמות. כי בקה השם צור עולמים. הוא חזר איזה עולמות. העולם הזה והעולם הבא. כביכול הארץ והשמיים. כשאנחנו אומרים שמיים, אנחנו לא מתכוונים למה שאנחנו קוראים מצביעים על הכחול ביום ועל השחור בלילה. מה שנקרא סקאי, זה לא זה. השמיים זה שם, זה כמו העולם הבא, כמו כן, העולם הזה דומה, כן, לפרוסדור בפני הטרקלין. עובדים פה, היום לעשותם, מחר לקבל שכרם. זה השם, זה השמיים, שם. יוד והי. אומרים חז"ל, את האות יוד הוא ברא את העולם הבא. באות ה' הוא ברא את העולם הזה. אות ה' זה העולם הזה. אפלא ואפלא שהעולם הזה, את האות ה' הוא נתן גם כן לאישה. ואת האות יוד הוא נתן לאיש. כי תמיד בעניין הזה של זכר ונקבה, אז השמיים, הבחינה של בורא עולם, תמיד זה הזכר. אנחנו, עם ישראל, זה הנקבה. אז איש ואישה זה שמיים וארץ. כבר רואים פה את ההקבלה הזאת. אבל זה עוד לא הסוף. בתורה כתוב, אולי אדם לא מצא עזר כנגדו. ויפל השם אלוקים תרדמה על האדם ואישן, ויקח אחת מצלעותה, ויסגור בשר תחתנה, ויסגור. אומר המדרש רבה, אמר רב חנינה ברי דרב אידי, מתחילת הספר ועד כאן, אין כתיב סמך, האות סמך לא מופיע. מה זאת אומרת לא מופיע? כשאנחנו רוצים להבין בלשון הקודש אותיות, אותיות בלשון הקודש זה לא כמו אותיות בשאר השפות. בשאר השפות האותיות הן הסכמיות, A, B, C, לא יודע, כל שפה עם האותיות שלה. אנשים החליטו שזה יהיה ככה, זה יהיה ככה. א', ב', זה משמיים ניתן, ולכל אות יש לה תוכן מסוים. ואם אני לוקח שתי אותיות ואני מחבר אותן ביחד, המילה שתצא היא בעצם תהיה האות הזאת פלוס האות הזאת, כל אות, נגיד במשל, זה כמו בסלט. בסלט אנחנו לוקחים עגבניה ומלפפון מערבבים ביחד, אז הטעם שנקבל יהיה קצת עגבניה, קצת מלפפון. זה יצא סלט. גם בלשון הקודש, כל אות יש לה תוכן. כל אות יש לה תוכן. אני מחבר שתי אותיות ביחד, המילה שתצא היא תהיה תוצאה שלה. ולכן בלשון הקודש זה השפה היחידה בעולם ששורש תמיד הוא משמש להמון המון דברים, המון המון מילים שנראות שונות אחת לחלוטין מהשנייה, אבל אם קצת מבינים את סוד האותיות, רואים שכל השורשים הם זהים, זה עניין אחד. כי אם האות הזו מופיעה בשורש הזו והאות הזו מופיעה בשורש הזה, זה חייב להיות שזה אותו משמעות. כשאני רוצה להבין מה זה אות, מה זה אות? אז יש לנו ארבע פרמטרים איך אני מבין את הסוד של האותיות. דבר ראשון, שם האות. לכל אות יש שם, א'.
א' זה אלופו של עולם, כמו אלוקים. ב' זה בית. ג' זה גומל, כל מיני דברים. כל עוד יש לה את השם שלה. שם האות, דבר שני, הצורה של האות. לכל אות יש צורה אחרת, זה לא סתם קשקושים. לא, לכל דבר זה מדויק מאוד. הצורה הגרפית של האות היא אומרת רעיון מסוים. כדי להבין מה האות אומרת, חלק מהרעיון נמצא בצורה של האות. אז יש לנו את השם של האות, יש את הצורה של האות, ויש לנו גם כן עוד דבר אחד, שזה נקרא איפה האות הזו מופיעה כאות ראשונה בשם עצם, פעם ראשונה בתורה. פעם ראשונה זה אומר, זה הבניין אב, מפה תלמד לשאר כל המקומות. חז"ל אומרים, ויסגור בשר תחתנה. המילה ויסגור זה, השורש זה סגר, סמר ג' ר'. האות סמך ראשונה בשורש, הופה, זה סוד האות סמך ויסגור. עוד פרמטר אחד להבין שם של אות, זה יהיה, זה גמרא שבמסכת שבת, שם אמרו החכמים לרבי יהושע בן לוי, שהגיעו הילדים הקטנים מהחדר, והם סיפרו סיפור, הסיפור. למדו את האלף בית, אבל למדו את האלף בית כמו שתנאים היו לומדים אלף בית. הוא אלף בית, א' בינה, ג' ד' גמול דלים, לכן על זה הסדר, איזשהו... הם הגיעו לאות סמך, אמרו סמך עין, סמוך עניים. אז הנה עוד מקור אחד, להבין מה זה סמך, סמוך, סמוך. אז אם אנחנו יודעים שיש לנו את האות סמך, המקום הראשון בתורה זה ויסגור, סגר. שם האות זה סמך. גמרא מסכת שבת זה בלשון סמוך. והצורה של האות, עיגול. עיגול שהוא סגור. עכשיו בואו נחשוב, לאט לאט. מתחילת הספר ועד כאן, אומר המדרש, אין כתיב סמך. כיוון שנבראת, נברא שטן עמה. שון מאוד קשה. כשהאישה נבראה, נברא איתה השטן. קודם כל, שטן זה בשין, לא בסמך. אנחנו מדברים על סמך. אבל זה צריך לדעת, גם סוטה. סוטה, אנחנו כותבים את זה סמך, ואב תת ה. אבל מי שיסתכל בתורה באיש כי תסתה אשתו, שם זה כתוב בסין, בשין שמאלית, לא בסמך. שין וסמך, שין שמאלית וסמך הם מתחלפות, זה אותו דבר. אותו דבר. למה זה? ככה זה. אבל זה ככה, קבלו את זה, תאמינו לי. והסגור, למה האות סמך מופיעה בבריאת האישה? למה? כי כשהיא נבראה, נברא שטן עמה. ואם יאמר לך אדם, יש סמך עוד לפני סגר, יש מילה אחת לפני כן, איזה? ושם הנער השני גיחון הוא הסובב את כל ארץ כוש. הסובב, סבב, יש שורש קדום למילה סגר. סבב, זה מתחיל בסמך. תאמר לו בנערות הכתוב מדבר. לא נסביר עכשיו מה התשובה. אבל תזכרו שהמילה סמר, האות סמך, הופיע פעם ראשונה בתורה במילה סובב. והפעם השנייה זה בבי סגר. וחז"ל דווקא לוחצים דווקא שהמילה סגר היא המשמעותית יותר. מה זה לסגור? אם יש לי קו, קו יש לו שני ראשים, ראש אחד הולך לשם, ראש אחד הולך לשם. אם אני רוצה לחבר את שני הקווים, מה אני עושה? אני לוקח את הקו, מעקם אותו, ואני סוגר. כשאני סוגר קו, מה אני יוצר בעצם? עיגול. זה בעצם אותו רעיון של סובב. סובב זה עיגול, ולסגור זה גם כן עיגול. אם יש לנו כן, כשאנחנו עושים איזה עסקה עם איזה מישהו, הוא תשמע, יש את זה, יש את זה, יש את זה, יש את זה, איך אנחנו קוראים בסופו של דבר להביא את העסקה הזו אל הגמר? לקחת את כל הפרטים ולהשלים אותם לכלל גמר של עסקה שלמה. איך אנחנו בעברית מודרנית נקרא לזה? סוגרים את העסקה. לסגור את העסקה, לסגור, כן, לא במובן של... גם כשאני סוגר חדר. מה זה לסגור חדר? כשהחדר הוא פתוח, אין כאן מעגל סגור. יש פה פרצה. כשסוגרים חדר בעצם מה עושים? סוגרים פה איזשהו... זהו, סגור מכל הכיוונים. לסגור זה הכוונה היא לקחת את כל הפרטים ולסגור אותם למשהו אחד, לחבר את זה. זה עוד מה שעושה מעגל. בתוך המעגל... המעגל מקבץ את כל מה שמחוץ לו, הוא מקבץ למקום אחד, וזה רעיון אחד שלם. זאת אומרת, אנחנו נסביר את זה לאט לאט.
אבל תשימו לב, כבר בלי הרבה להבין, של וישב ויסגור וסובב, זה אותו רעיון. והצורה הגרפית של האות סמך, זה גם כן. עיגול. סוגר. עיגול סגור. מה זה בשעה שנבראה אישה, נברא שטן עמה? אז אצלנו שטן תמיד זה באסוציאציה של משהו לא טוב. מלאך רע. יש מלאך טוב, יש מלאך רע. למלאך רע אנחנו קוראים שטן. אבל בתורה כתוב לא ככה. כתוב אצל בלעם, ואיחר אף אלוקים, כי הולך הוא עמהם. הוא הולך. הקדוש ברוך הוא כעס מאוד על בלעם, שהוא הלך ביחד עם שרי מואב. הולך לקלל את עם ישראל, הקדוש ברוך הוא כועס עליו. ואיחר אף אלוקים כי הולך הוא, והתייצב מלאך השם בדרך לשטן לו. והוא רוכב על חמו, על אתונו, ושני נערב עמו. והמלאך הזה היה עם החרב, זה משהו מפחיד היה. אומר רש"י, מי זה המלאך הזה? איזה מלאך זה? אז כתוב לשטן לו, כנראה זה המלאך משחית. מלאך שרוצה להרוג אותו. מלאך רע, לא מלאך טוב. אומר רש"י, וזה חז"ל, מלאך של רחמים היה. זה לא היה מלאך רע, זה היה מלאך של רחמים. רחמים נקרא שטן? שטן זה מלשון סטייה, זה השורש הזה, לסטות. כמו אישה סוטה שבלשון הקודש זה נכתב בסין, לא בסמך. לסטות. מה זה לסטות מהדרך? אם יש דרך, ומי שיורד מהדרך, אז הוא סוטה מהדרך. אז אם אדם הולך בדרך טובה, והוא יורד מהדרך, אז הסטייה היא קונוטציה שלילית. זה לא טוב לאן אתה הולך. הדרך הטובה היא לפה, אתה סטית מהדרך. אבל אם אדם הולך בדרך רעה, ומישהו עכשיו מוריד אותו מהדרך הרעה, ומטה אותו לדרך הטובה, אז פה הסטייה היא במובן חיובי. לסטות, אין בזה משמעות טובה או רעה. אם הולכים למקום טוב וסוטים מהדרך, אז זה לא טוב. אם הולכים למקום לא טוב וסוטים מהדרך, אז זה כן טוב. אז המלאך בא לשטן לו, להזיז אותו, שיסטה מהדרך. הוא הלך בדרך לא טובה. והמלאך הזה, זה המלאך של רחמים, בא להציל אותו. אמר לו, בלעם, לאן אתה הולך? אתה הולך להרוג את עצמך, תדע לך. אתה לא תגמור טוב מהסיפור הזה. זה לא טוב לאן שאתה הולך. אז המלאך לשטן לו, סטה מהדרך, אתה לא בדרך הטובה, זה מה שהיה פה השטן. כשנבראה האישה, נברא כוח של הטיה. כוח שיכול לקחת אדם ולהטות אותו מהדרך. מאיזה דרך? מאיזה דרך שהוא הולך בה? כשהנחש החטיא את חווה, פיתה אותה לאכול מעץ הדעת, והיא אכלה. הקדוש ברוך הוא בפסוקים של, הוא מדבר אל הנחש, על העונש שלו, אז הוא אומר לו, ואיבה השיט בין זרה. הקדוש ברוך הוא יניש את הנחש. רש"י מביא שם את המקום, על המקום, וזה חז"ל. אומר רש"י, ואיבה השיט. אתה, אומר לנחש, לא נתכוונת אלא שימות אדם. הנחש לא חיפש את חווה. הוא רצה להחטיא את האדם הראשון. אבל האדם הראשון לא היה שומע לו. אז למי הוא הלך? הוא הלך לחווה. ולא באת לדבר אל חווה תחילה, אלא לפי שהאנשים דעתן קלות להתפתות. אישה, קל לפתות אותה יותר מאשר גבר. זה החיסרון שלה. מצד שני, לאישה יש עוצמה גדולה. מה העוצמה הגדולה שלה? ויודעות לפתות את בעליהן. בסופו של דבר, כל אחד מכם יבדוק אצלו בבית, או אצל הבית של ההורים שלו. הבית בסופו של דבר מתנהל כמו שהאישה רוצה, לא כמו שהבעל רוצה. בסופו של דבר, זה האישה קובעת. אישה קל לפתות אותה, אבל את הבעל שלה, אחרים קשה להם לפתות, היא יודעת לפתות. קלה להתפתות ויודעת לפתות. יש לה עוצמה גדולה על אישה. הכוח ההשפעה של האישה הוא כוח אדיר יותר משהו שיש לגבר. משנבראה האישה, האות סמך מופיעה בבריאת האישה, ביצירת האישה. למה? כי כשהאישה נבראה, כוח ההטייה הגדול בבריאה הגיע איתה ביחד. השטן. השטן, המקצוע שלו זה להטות. להטות. הוא, השטן, מטה לדרך רעה. לפעמים מלאך טוב יכול להטות, אבל לדרך טובה, כמו המלאך אצל בלעם, המלאך של רחמים, שמטה אותו לדרך טובה. האישה זה כוח ההטייה הגדול ביותר בבריאה שיש. היא יודעת להטות. יש לה כוח להטות. חז"ל מספרים שפעם היה צדיק וצדקת, שני צדיקים, חסיד וחסידה, היו משהו, אנשים נפלאים, אבל לא נולדו להם ילדים.
עברו השנים, ואז הבעל והאישה דיברו ביניהם, מה יהיה, מה יהיה? עכשיו, לא ידעו אצל מי הבעיה, אולי היא עקרה, אולי הוא עקר. אז הם החליטו להתגרש. אמרו, כל אחד יתחתן עם מישהו אחר. ברגע שנתחתן. והיה זה שבריא, לפחות הוא יהיה לו ילדים. אחד מהם הרי כנראה בריא, הבעיה רק אצל אחד. התגרשו. והגמרא מספרת שהחסיד התחתן עם אישה מרשעת. והחסידה התחתנה עם רשע. לא עברו הימים, והחסידה הפכה את בעלה הרשע לחסיד, והרשעית הפכה את בעלה החסיד לרשע. אום חזל, הווה, הכל בין האישה. הכל בין האישה. הזכרנו את זה כמה פעמים. כשהקדוש ברוך הוא נותן תורה לעם ישראל. מעמד הר סיני. פה מתחיל הכל. מעמד הר סיני. כל הבריאה כולה עמדה בספק עד מתן תורה. יקבלו תורה או לא יקבלו? יקבלו או לא יקבלו? אם מקבלים תורה, העולם מתקיים. אם לא, העולם חריב. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. מה זה כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל? מה זה, זה שני עמים? כן, זה מגדר שונה. כה תאמר לבית יעקב אומרים חז"ל, אלו הן הנשים. ותגד לבני ישראל, אלו הם הגברים. נשים נוחות לבורא עולם. צדיקות בדרך כלל אין להם בעיה עם בורא עולם. קל להם יותר לעבוד את השם. כה תאמר לבית יעקב בלשון רכה, ותגד לבני ישראל, גברים הם קשים. צריך להגיד להם דברים קשים כגידים. שתי צורות דיבור שונות לאנשים ולגברים. הבדלי מגדר, טוב. אבל יש כאן עוד משהו בפסוק. כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל, בית יעקב אלו אנשים. הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו לדבר קודם כל אל הנשים, אחר כך אל הגברים. אותנו גידלו שתמיד הגברים שווים יותר, לא? למה קודם כל משה רבנו ירד מהר סיני, הוא הלך לדבר קודם כל עם הנשים. הקדוש ברוך הוא אמר לו, קודם כל תסגור את העסקה עם הנשים, אחר כך דבר עם הגברים. מה הקדוש ברוך הוא? אני בראתי את האדם הראשון. באה האישה, היא קלקלה הכל, היא החטיאה את האדם הראשון. אם אני רוצה שהפעם הזאת, כשאני בא עוד הפעם אל הבריאה, לדבר עכשיו עם עם ישראל, שיקבלו תורה, אם אני רוצה שזה יתקיים, אני צריך קודם כל לסגור את העסקה הזו עם אנשים. אם הן תסכמנה, יהיה תורה בעם ישראל. ואם הן לא תסכמנה, לא יהיה כלום. כה תאמר לבית יעקב, כך אמרו חז"ל, הכל מן האישה. הכל זה האישה. תלך דבר איתן קודם, אם אנשים תסכמנה לקבל תורה, יהיה תורה. אם הם לא יסכימו, לא יהיה שום דבר. לא יהיה שום דבר. חז"ל אומרים, בזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו ממצרים, ובזכות נשים צדקניות עתידים להיגאל. גם הגאולה האחרונה, מחכים למשיח. בזכות מי זה? בזכותנו? לא, בזכות נשים. הווה הכל מן האישה. לצורך העניין צריך לדעת, גם הגברים, אנחנו כן, אנחנו בארץ, אנחנו בסוד מה שנקרא אצל המקובלים מידת המלכות, אנחנו גם כן האישה, כולנו זה אישה בעצם, עם ישראל זה האישה, בורא עולם זה כביכול הבעל, כן? הכל תלוי בנו. בתוכנו, משקל הכובד נמצא אצל אנשים. יש להם כוח אדיר, כוח ההטייה הגדול של הבריאה נמצא אצלהם. כוח אדיר נמצא בידיים של האישה, יכולה להטות לאן שהיא רוצה. היא יכולה להחטיא, והיא יכולה לחזק. ברצותה, מה שהיא רוצה היא עושה. נוכל להתפתות, אבל היא יודעת לפתות. כשבורא עולם רוצה לחבר שמיים וארץ, חיבור שמיים וארץ זה בעצם לחבר את הבעל ואת האישה. הארץ בסוד הנוקבה, השמיים זה בסוד הדוחה, זה ככה שאתם מקובלים. לחבר שמיים וארץ. איך הקוצקר היה אומר? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הוא אומר, השמיים שמיים להשם. והארץ נתן לבני אדם, בשביל שיעשו את זה שמיים. סוד הבריאה זה לחבר שמיים וארץ, לחבר את הבעל ואת האישה. כי זה, הם לא מתחברים, זה שני מינים שונים, זה קשה מאוד לחבר אותם. צריך י' וה' כדי שלהשכין שכינה, לחבר אותם ביניהם. אבל זה התיקון השלם, ככה זה צריך להיות, זה הפורמט של הבריאה. לחבר את השמיים ואת הארץ. כשבעל ואישה לא מסתדרים, חז"ל אומרים, נתחממו, מתחיל להיות אקשן בבית, בלגן, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מסיר את שמי, אני לוקח את היוד ואת ה-A, וזה אש ואש וזה חורבן. חורבן של בית. כשיש חורבן של הבית, כתוב שכשבעל ואישה מתגרשים, מזבח מוריד דמעות.
מה זה המזבח? מזבח זה המקום שבו מקריבים קורבן. מה זה קורבן? שום קרבה. זה נקודת החיבור בין שמיים לארץ, מקום המזבח. שמיים וארץ מתחברים במקום המזבח. כשבעל ואישה, שבעצם זה כנגד הדבר הזה, נפרדים, אז נקודת החיבור בין שמיים לארץ נפגעת. המזבח מוריד דמעות. וזה מה שאמר הקדוש ברוך הוא, אני אקח את האדם ואני אעשה לו עזר כנגדו. עזר כנגדו. איש ואישה. איש ואישה זה בעצם שני דברים שהם רחוקים. צריך לבוא לחבר, לסגור פה איזשהו מעגל, ויסגור בשר תחתנה. הוא הסובב את ארץ החבילה. וכל הבחינות שלא יהיה. האות סמך היא נקראת סמך, סומך. בעברית סמוך זה קרוב. אני גר סמוך ל, ככה אומרים אנשים אומרים. זה לא נכון בלשון הקודש. בעברית זה אומרים כך. אבל בלשון הקודש זה לא נכון להגיד כך. סמוך זה מלשון נסמך. סולם שהוא מוטה על הקיר, נשען על הקיר, אז אומרים, הוא סמוך לקיר. הכוונה היא, הוא נסמך על הקיר. ליד הקיר, אז זה או ליד, או קרוב. סמוך לקיר, סמוך הכוונה היא נסמך. אני נסמך על דבר. כשיש לי חבר, כן? מישהו בא ואומר לי, אני יכול להלוות לו כסף? נראה לך, הוא אדם, אפשר לסמוך עליו? כן, אתה יכול לסמוך עליו. מה זה לסמוך עליו? אתה יכול להישען עליו, כן. הוא אומר לך מילה, זה מחזיק. אפשר, זה כמו יתד שהוא תקוע חזק, אפשר להישען עליו, אפשר לסמוך עליו. זה הכוונה לסמוך. לסמוך זה להישען עליו. אפשר לסמוך עליו. זה בלשון הקודש המילה הזאת. בעל ואישה, כן, זה סמוך עניים, זה דבר שיכול פה, זה נסמך אחד על השני. אם עושים את זה נכון, הדבר הכי יפה שיכול להיות. אבל ברגע שמוצאים את היוד ואת ההי, אז זה החורבן. זה אש ואש, חורבן. אמר רבי תנחום בר חנילאי, כל אדם שאין לו אישה, שרוי בלא שמחה, בלא ברכה, בלא טובה. כל דבר בעיתו ובזמנו למי שלא נשוי, בזמן שלא. אבל הרעיון הוא מכיוון שאיש זה כמו חצי כלי. כלי הכי גדול שבעולם, אבל הוא רק חצי. כל מה שנשפוך לתוך לבפנים, מה יקרה לזה? זה ישפך. כי הכלי קיבול לא שלם. יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, יותר מזה, יוסף הצדיק. הוא נמצא אצל פוטיפר, פוטיפר מצליח. ויוסף מה? עבד. הוא מושלח לבית האסורים. 12 שנה נמצא שם. אין שר בית הסוהר יודע את כל מאומה. הכל יוסף מארגן לו. שר בית הסוהר, הכל מצליח. מה עם יוסף? אסיר. מתי יוסף מתחיל להצליח? כשהוא מתחתן עם אסנת. כשאדם מתחתן בעצם אז הוא סוגר. סומך, אני, יש פה כאן סמיכות, משהו פה נסמך, אחד על השני. סוגרים פה מעגל, יש פה כלי שלם. עכשיו כל הברכה שנכנסת פנימה נשארת. עד אז, כשזה פתוח, הכל נשפך לצדדים, לא נשאר אצלו. השרוי בלו אישה, מי שאין לו אישה, שרוי בלו שמחה, בלו ברכה, בלו טובה. אמר רבי חלבו לעולם, יהיה אדם זעיר בכבוד אשתו. שאין ברכה מצויה בתוך ביתו של אדם, אלא בשביל אשתו, שנאמר ולאברהם, היטיב בעבורה. אומרים חז"ל, המפתח ברכה בבית, לפרנסה, לשפע, נמצא בידיים של האישה. בידיים של האישה. צריך להיות מאוד זהיר בכבודה, לתת לה ולתת לה ולתת לה ולתת לה. מפתח הפרנסה הזה אצלה. אם זה מחובר, יש פה כלי קיבול. ברגע שמתחיל פה משהו שחוצץ, הכלי נשבר לשניים. אין ברכה. המפתח נמצא אצל האישה. והיינו דאמר לו רבה לבני מחוזה, וזה מה שרבה היה אומר לבני מחוזה, מחוזה זה עיר בבבל, היה אומר להם, הוקירו לנשייכו, תיקרו את הנשים שלכם. תקנו להם בגדים יפים, תכשיטים, כל מה שהם רוצות. תנו להם, תנו להם, תנו להם. כי היכי דתתארו, כדי שתעשירו. אתם רוצים להעשיר? אדם שקונה מתנה לאשתו, אז כשהוא עושה את המאזן החודשי, הוא לא כותב את זה בטור של ההוצאות. הוא כותב את זה בטור של ההכנסות. מתנה לבת זוג. זה לא הוצאות, זה הכנסות. זה הכנסות. זה מפתח פרנסה. ככל שהעסק דבוק יותר, מחובר יותר, נכון יותר, השמיים והארץ מתחברים, השמיים נותנת לארץ, הכל. זה פשוט שלמות מוחלטת. ארץ ישראל, ארץ ישראל זה מקום העבודה. זה מה שנקרא הנוקבה. זה מקום העבודה. האישה היא זו שיודעת לאסוף את כל הבית. כן, שלא תדעו מצרות, אבל בבתים ש... כן, שהאימא לא עלינו נפטרת,
המשפחה מתפרקת. אין דבק. כשיש אמא, כל המשפחה מדובקת. היא מקשרת את אלה לאלה ואת אלה לאלה ואת אלה לאלה. אישה יודעת כל מה שיש בבית. כשלנו נאבד משהו, למה אנחנו הולכים? אמא, איפה הזה והזה, איפה זה? מה יהיה? לשכת עבדות ומציאות? היא אמונה על הכל. אישה זה ארץ ישראל זה סוד העניין הזה. עם ישראל זה סוד העניין הזה. מה שאנחנו צריכים לעשות כאן בעולם הזה, זה בעצם מה שכל אמא עושה בבית. היא מחזיקה את הבית. הבית זה ארץ ישראל. ואנחנו עם ישראל, אנחנו האישה. הקדוש ברוך הוא זה הבעל. אנחנו האישה. התפקיד שלנו בארץ ישראל זה לבוא לאסוף את כל הפרטים. ומקום העבודה הוא רק בארץ ישראל. חז"ל אומרים שבנימין, כן? הצאצא שלו, מרדכי הצדיק, מרדכי, בן יאיר, בן שמי, בן קיש, איש ימיני, היה משבט בנימין. כשמרדכי אמרו לו, למה אתה לא משתחווה לאמן? אז הוא אמר להם, אני צאצא של בנימין, בנימין נולד בארץ, כל השבטים האחרים נולדו בחוץ לארץ. סבא שלי נולד בארץ, אז אני לא משתחווה לצאצא של עשיו, לאמן הרשע, אני לא משתחווה לו. אז כתוב במגילה, שהם הלכו ואמרו לאמן, יעמדו דברי מרדכי, הלכו להגיד לאמן מה שאומר מרדכי. אז אמן אמר להם, תגידו לו שכולם השתחוו אליי. כשנפגשנו יעקב איתי, הוא וכל הילדים שלו השתחוו. אז רצו למרדכי ואמרו לו, אמן אומר שהסבא הזה גם השתחווה. אמר למרדכי, תעדכנו אותו, סבא שלי לא היה שם, עוד לא נולד אז. בנימין לא היה באותו מפגש. רחל ויוסף, כן, הם גם השתחוו. כולם השתחוו, כולל יוסף. בנימין עוד לא היה שם, בתורה תראו, עוד לא נולד אז. בנימין לא השתחווה. מה חז"ל באים פה לספר בוויכוח הזה? זאת אומרת, המהר"ל מפראג. ארץ ישראל זה ארץ שהיא מופקעת מהעבודה זרה. בנימין שנולד בארץ לא שייך שישתחווה לא שייך שישתחווה לעשיו. הצאצאים שלו, אין לך שבט שהוא נקי בעבודה זרה כמו שבט בנימין. נקי מעבודה זרה. למה? כי הסבא שלהם נולד בארץ ישראל. ארץ ישראל זה המקום, זה המקום שממנו כל הקדושה נמצאת. והמהר"ל אומר, ולכן בנימין נולד פה, וארץ ישראל זה מקום העבודה, זה מקום קדוש. זה מקום קדוש. הרמב"ן אומר בצורה יותר בוטה, יש גם כן ספרי. הספרי אומר, אמר רבי עקיבא, כל מקום בארץ ישראל, שיש בו גבעה, רמה, מקום יפה, הר יפה. אומר רבי עקיבא, בידוע שעבדו שם עבודה זרה. הגויים מכל העולם העתיק היו באים בצורה אובססיבית לטמא את ארץ ישראל. ארץ ישראל זה ארץ קטנטונת. אבל אין מקום בעולם שלא שמעו על ארץ ישראל. אין מקום בעולם שארץ ישראל לא מדובר עליה, לא מדברים עליה. ארץ ישראל מעסיקה את כל העולם. מה יש לכם מקום כל כך קטן, כל כך קטן? מסתכלים על הגלובוס, לא רואים את המקום, לא רואים את המקום הזה בכלל. כל כך קטן, פיצי. אבל זה מעסיק את כולם. זה הארץ. כל העולם זה לא... מקום העבודה זה הארץ. זה מעניין את כולם. את כולם זה מעניין. הרמב"ן כותב דברים קשים מאוד. אומר הרמב"ן, דו לכם. זה, המקור זה בזה בחז"ל. גם רש"י מביא את זה בחומש. אומר הרמב"ן, קיום מצוות, כל תרי"ג מצוות, לא רק מצוות התלויות בארץ. כל המצוות, תפילין. אין עניין להניח תפילין בחו"ל. אין עניין לשמור שבת בחו"ל. שום מצווה, לא סוכה, שום דבר. מצוות התלויות בארץ, נו בסדר, זה ברור שזה רק בארץ, אין מה עשרות בחוץ לארץ. אבל מצוות שתלויות בגוף, אני גם צריך לשמור שבת, להניח תפילין, סוכה, כל מיני מצוות, תלויות בגוף. אין מצוות בחוץ לארץ. תרי"ג מצוות זה לארץ ישראל. המצווה היא, החובה היא, לעשות את זה פה. חוץ לארץ זה לא מקום העבודה, זה לא ארץ. היום לעשותם, מחר לקבל שכרם, זה לא בחו"ל. נו, אז מה, אז בחו"ל לא צריכים לקיים מצוות? אומרים חז"ל על הפסוק בנביא, הציבי לך ציונים. יש, חייבים לשמור תורה ומצוות בחוץ לארץ, אבל לא כי חוץ לארץ זה מקום עשיית המצוות, זה לא קשור, אין עניין שם אמיתי במצוות. אלא מה? היות שאנחנו גולים מארצנו ואנחנו עתידים לחזור לכאן למקום העבודה, אם לאורך כל הגלות לא יקיימו מצוות, התורה תשתכח. אז כדי שזה לא ישתכח, רק לא לשכוח, לכן צריכים לשמור מצוות בחוץ לארץ. אז מה שיהודים, כן, לאורך כל הגלויות, שומרים מצוות ומתו על קיום מצוות, לא כי יש עניין לקיים מצוות בחוץ לארץ, אין שמה. לא שבת, לא תפילין, כלום, כלום, שום דבר.
לא כשרות, כלום, אין כלום. מעיקר הדין אין שום דבר בחוץ לארץ. חייבים לעשות את זה מדין אחר. תזכורת, לא לשכוח. שהדבר לא ישתכח. אתם רואים מה זה ארץ ישראל? ארץ ישראל זה המקום, חז"ל אומרים מזהירים, כן? לאינו דומה אדם שמבזה את המלך, באיזה פינה נידחת בממלכה, לבין אדם שעומד בפלטין של מלך, מול המלך ומבזה אותו. זו חוצפה נוראית, אסור לבזות מלך בשום מקום, אבל לעמוד בתוך הארמון ולשים שלט מול המלך, זה אדם לא נורמלי. ארץ ישראל זה מקום העבודה, פה. לקיים מצוות, זה המקום. אנחנו זכינו לזה. דורות על גבי דורות, אנשים התפללו להגיע למקום הזה ולעשות את זה. ולא זכו. הגאון מווילנה. כבר עזב כבר את המשפחה, הוא היה כבר רחוק מהמשפחה. עזב את אשתו, את הילדים, היה בדרך לארץ. מסיבה שאף אחד לא יודע למה. באמצע הוא חזר. הבעל שם טוב, כנ"ל. עזב את הכל, באמצע הדרך, מסיבה עלומה שאף אחד לא יודע למה, חזר בחזרה. שניהם, את התלמידים שלהם, שלחו לארץ. חפץ חיים, פה בפתח תקווה. כבר קנו לו כבר ביתה, כבר היה ביתה, היה דרכון. התמונה המפורסמת של החפץ חיים, זה מהסרטיפיקט שלו, מהדרכון שלו, האישור שלו, עלייה לארץ. זו התמונה שהוא הסכים להצטלם. הוא לא הסכים להצטלם עד אז. צילמו אותו בחשאי כמה פעמים שהוא לא שם לב, אבל הוא לא הסכים אף אחד להצטלם. אבל בשביל הדרכון הוא צריך תמונה. זו התמונה המפורסמת של החפץ חיים. כבר הבית, כבר יש בית, ליד לומז'ה, מי שמכיר את ישיבת לומז'ה, רחוב הרצל וזה, יש שם בית, הדירה שכבר הייתה מוכנה לחפץ חיים. הכל היה מוכן, אולי אפילו כבר יצא הדרך, אני לא מכיר את הסיפור, פתאום מסיבה שאף אחד לא יודע למה. משמיים יקבו. הוא לא עלה לארץ. כולם חלמו לה, ואנחנו גרים פה. גרים פה ומה עושים פה? אתם תראו ש... כן, אנחנו לא צריכים אפשר לראות את ההטייה. כן, מהצד השני של המתרס, יהודים, בשר מבשרנו, אחים שלנו. הם לא הולכים לטמא את הפעולה, קטן עליהם. בבחילה נקודה של הפעולה, גם לא את מטולה וגם לא את גדרה. הם רוצים לטמא את ירושלים. יש איזשהו משהו אובססיבי כזה, מרגישים את זה, הסדרה הכי... פה בארץ, לכו תעשו את זה במקומות אחרים, תעשו את זה באום אל-פחם. מה אתם... למה דווקא ירושלים? הם רוצים. ארץ ישראל זה המקום, על פה יקום ועל פה יהיה. אישה בבית, כן? מעולם לא קראתי לאשתי אשתי, אלא אשתי ביתי. אישה זה הבית. אם יש אישה, יש בית. אין אישה, זה לא, זה הכל רגלים. כשיש אימא בבית, זה... הבית זה ארץ ישראל. אנחנו, עם ישראל, זה האישה. אנחנו נמצאים פה. אנחנו צריכים לאסוף פה את ארץ כנען, ארץ סוחר, ארץ שאוספת את כל הפרטים, כדי להביא את זה לאיפה? לבית המקדש, אל המקום אשר יבחר השם לשכן שמו שם, ושם המקום מזבח להקריב קורבן, קרבה, לחבר שמיים וארץ, לחבר את הבעל ואת האישה, אותנו לקדוש ברוך הוא. זה מה שצריך לעשות. זה המקום. זה כל כך רגיש. דורות חיכו לזה. אנחנו דיברנו, כן, עם ישראל מגיע לארץ ישראל. על היום הראשון, לחץ. ונתת את הברכה על הרגיזים, את הכללה על הריבל. מה הלחץ? מה קרה? כן, זה לחץ. זה לחץ. אוי ואבוי אם יכנסו לארץ ויעשו כמה שלא צריך לעשות. מה שקרה בסוף גם. עזרות על גבי עזרות. ארור אשר יעשה ככה, ארור אשר יעשה ככה, ברוך שיהיה ככה. עזרות על גבי עזרות, כן, ביום הכניסה לארץ, כי על דעת כן נכנסים לארץ. פחות מזה, הארץ תקיא אותם. אין עוד עם שבצורה... סיסטמטית, כן? זה חוזר, מערכתי, זה חוזר על עצמו. מגיע לפה ונפלט החוצה. מגיע לפה ונפלט החוצה. אין לזה אך ורע בכל העולם. גלויות בכלל זה דבר נדיר בהיסטוריה האנושית. שעם שלם גולה. אבל גם זה קורה, זה אירוע לעם אחד, פעם אחת. אבל לעם ישראל, זה קרה כבר פעמיים. ואחרי 2,000 שנה שפתאום מכל קצווי הארץ חוזרים לפה, זה בכלל דבר שלא הגיוני. לא הגיוני. תשאלו גוי, בכל מקום בעולם, איפה אבותיו היו לפני 150 שנה? הוא לא יודע. 1,000 שנה. זה בכלל, זה לא... לא יודע, אין להם מושג. אין להם מושג ולא שייך שאין להם מושג. אבל אנחנו יודעים. אנחנו יושבים פה, אנחנו יודעים שאבותינו היו על הר סיני. אנחנו יושבים פה, אנחנו יודעים שאבותינו היו בארץ ישראל. אנחנו יודעים בדיוק מאין באנו ולאן אנחנו הולכים. זה דבר שהוא למעלה מדרך הטבע, זה ארץ ישראל.
ארץ ישראל היא הלוך וחזור, היא קוראת לנו, ואם אנחנו לא בסדר, היא מקיאה אותנו. ובתורה זה כתוב, משה רבנו מזהיר את זה, הארץ תקיא אתכם. ארץ ישראל זה משהו חי, זה לא משהו מת. זה לא טוב, זה גוף חי, כשגוף חי מקבל משהו לא בריא, הוא מקיא אותו, פולט אותו החוצה. אין עוד עם בעולם, שאחוז כל כך גבוה ממנו בשנה, מתעופף מהארץ שלו. אתם יודעים כמה אחוזים מהיהודים הגרים בציון עוזבים כל שנה את הארץ לחוץ לארץ? חיילים חול, חול. מה נסגר? מה קרה? אלפי שנים היהודים התגעגעו להיות כאן בארץ, כדי שאנחנו נבוא וכל הזמן נצא לחול ונחלום על חול. אבל מרגישים פה הארץ מקיאה. הארץ מקיאה. הארץ לא מרוצה מה שקורה פה. לא מרוצה, רואים את זה. זה משהו שהוא... בצורה אובססיבית, חול, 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 לצאת, לצאת, לצאת. אתם תראו, אנשים ככל שהרמה הרוחנית שלהם גבוהה יותר, הצורך שלהם לצאת לחול קטן יותר. עד בכלל לא. עד שבכלל לא. ארץ ישראל, מקום קדוש. אבל ככל שאדם מוזר לזה, הארץ מקיאה אותו. הוא לא מרגיש פה טוב, טס לחול. טוב לו שם. אתם יודעים כמה יהודים גרים בברלין? הסבא של המאגר מישראל שגר בברלין נרצח, נשרף, דוכא, הוכה, הורעב, הושפל על ידי הסבא של השכן שזה שגר לידו ואומר לו בוקר טוב. והם גרים שם, ידעת לא סובלת, איך זה יכול להיות? מה יש לכם לחפש שם? שמה? שמה? זה משהו הרי שלא... אי אפשר להבין את זה אפילו. אבל הארץ מקיאה, הארץ לא רוצה. זה ארץ ישראל, זה מקום הארץ, זה מקום הארץ. הנביא יחזקאל מזהיר את עם ישראל. עם ישראל אומר, אנחנו האישה, הקדוש ברוך הוא זה הבעל. טוב, הבעל גירש אותנו. ביהדות יש נישואים, יש גירושים, מתגרשים. מתגרשים, אין שום קשר. ואז האישה יכולה להתחתן עם מי שהיא רוצה. כשהיא נשואה, היא לא יכולה עם מי שהיא רוצה. הבעל של הבעל, מתגרשת. עכשיו היא יכולה להתחתן עם מי שהיא רוצה. באו היהודים אל יחזקאל, הנביא בבבל, ואמרו לו, אישה שגרשה בעלה, יכולה להתחתן עם מי שהיא רוצה? אמר להם כן. אז אמרו לו, הקדוש ברוך הוא גירש אותנו, הוציא אותנו לגלות, שרף את הבית. אנחנו יכולים לקנות שאנחנו רוצים בעצם. והתחושה הזאת, אתם תראו, הרבה אנשים שהם כופרים בתורה ובמצוות, אומרים, הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותנו. לא רוצה, לא רוצה אותנו. אנחנו גרושים. אומר הנביא יחזקאל, והעולה על רוחכם היו לא תהיה. מה שאתם מדמיינים, הדבר הזה, שהקדוש ברוך הוא עזב אותנו, לא רוצה להיות איתנו יותר. היו לא תהיה אשר אתם אומרים, נהיה כגויים כמשפחות הארצות לשרת עץ ואבן. חי אני נאום השם אלוקים, אם לא ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחמה שפוכה הם לא חליפים. ובישראל סלנטר היה לפני 150 שנה. היה בעיר שנקראת ממל. הוא מספר שכשהוא היה שם, הוא הגיע לעיר, וכל החנויות היו פתוחות בשבת. הוא פעל שם הרבה, והוא חיזק, ביצר את חומות הדת. באירופה המצב קשה מאוד. אמרו, הקדוש ברוך הוא עזב אותנו, אנחנו עוזבים אותו. אומר הנביא יחזקאל, והעולה על רוחכם היו לא תהיה, מה שנדמה לכם זה לא יהיה. אשר אתם אומרים נהיה כגויים כמשפחות או ארצות לשרת עץ ואבן, חי אני נאום השם אלוקים אם לא ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחימה שפוכה אם לא אוכליכם. זה לא קרה. והוצאתי אתכם מן העמים וקיבצתי אתכם מן הארצות אשר נפוצות הם בעם, ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחימה שפוכה. אומר הנביא יחזקאל, זה לא יהיה. הקדוש ברוך הוא ואנחנו דבוקים ביחד. ראה, אנוכי נותן לפני חמיים ברכה וקללה. יש ברכה ויש קללה. אבל זה לא, זה...
התפקיד של הכללה זה, המכות יגיעו לחבר אותנו אל הברכה. עכשיו זה בידיים שלנו. ועל הכניסה לארץ, כן, מיד בכניסה, באותו יום, ניסים, היה שם ניסים, על גבי ניסים, את כל העם, מרגע לרגע, עברו מקום למקום, להגיע להר גריזים, כל הטקס הזה, כניסה לארץ, ברכה וכללה. זה המקום, זה מקום העבודה. התווך הזה שבין תשעה באב, זה בו היום שבעצם איבדנו את ארץ ישראל פעמיים, לבין ראש השנה שהקדוש ברוך הוא ארץ אשר עיני השם אלוקיך בה מראשית ארץ, זה ארץ ישראל, דענו כבר, אשר עיני השם אלוקיך בה מראשית שנה לעד אחרית שנה. מהפסוק הזה לומדים שיש יום הדין בראש השנה, שעיני השם אלוקיך בה מראשית שנה ועד אחרית שנה. זה הפסוק שלומדים שיש יום הדין בראש השנה, ארץ ישראל וראש השנה. אז אנחנו עכשיו נמצאים בתווך בין חודש אב שבו איבדנו את ארץ ישראל לבין יום הדין של ראש השנה, שבו אנחנו עכשיו הולכים לדון עלינו מראשית שנה עד אחרית שנה, עד סוף השנה. כל מה שיהיה, איפה? בארץ. ארץ, אצלנו. אנחנו בסוד הארץ. וכשקוראים כל שנה את הפרשה הזאת, תמיד זה יצא בין תשעה באב לבין ראש השנה. תמיד, כל שנה זה יצא. הפרשיות האלה, שמשה רבנו מוכיח, מזהיר את עם ישראל. זה עזרה, עזרה גלויה, תוכחה מגולה. להזהיר. אנחנו ודאי נמצאים בארץ ישראל, זה על אחת כמה וכמה. אבל מה שנדרש מאיתנו זה זהירות גדולה מאוד. עכשיו זה מה שעשינו חודש אלול. חודש אלול זה בכלל, אני לדודי ודודי לי, אנחנו האישה מתקרבים אל בורא עולם, אני לדודי ודודי לי, יש פה קרבה גדולה מאוד. ההמשך זה יהיה כבר לדרשו השם בימצאו, קראו ביותו קרוב, שזה כבר יהיה עשרת ימי תשובה, זה בכלל קרבה גדולה בין ראש השנה ליום הכיפורים. אנחנו עכשיו מתקרבים, עולים במדרגות, אבל לדעת את זה, אין לנו משהו אחר. סמוך עניים, זה סומך, זה סוגר. פה המקום, פה לאסוף את כל הפרטים. אין לנו מקום אחר, אין לנו עולם אחר. ואתם תראו, ככל שבן אדם עסוק יותר בתורה ומצוות, תמיד יש לנו את הקושי הזה, זה לא מגרה, זה לא עושה חשק. אבל מי שמתגבר על החוסר חשק שלו, ומצליח, עוד מצווה, עוד מצווה, עוד מצווה, הוא מגלה בעצמו איכשהו סמוך ובטוח, איכשהו הוא סגור על עצמו, מה שנקרא. טוב לו עם עצמו. הוא נרגע, הוא בונה את עצמו. ואילו אדם שאומר, לא, אני אעשה מה שבא לי, מה שבא לי, הולך, מתפזר, משתגע. זה פירוד, זה פיזור, זה שום דבר טוב לא יוצא מזה. בהרגשה, כל אחד יכול להרגיש את זה. יום שעשינו בו הרבה מצוות, כשמניחים את הראש על הכרית, אבל למי שהעביר יום, אנחנו אומרים, שלוש תפילות בקושי, כולי ואולי. ברכת המזון, חטוף ואכול כי מחר נמות. כשמניח את הראש על הכרית, שיסתכל רגע לתוך עצמו, הוא לא מרגיש טוב. לא טוב לו. זה לא משנה על איזה כרית. אם זה כרית נוצרת או כרית קש, לא משנה. הוא לא מרגיש טוב עם עצמו. אבל אדם שהוא, איך אומרים, הוא עובד מה שנקרא, כמו שאמא טובה עובדת בבית, כל הבית דופק, הכל מסודר, אוכל מבושל, כל מי שמגיע הביתה, הגעתי הביתה, השלימות, הכל מסודר. אנחנו בסוד הסודה, סוד הדבר הזה, סוד הארץ, סוד הנוקה, זה אנחנו, עם ישראל. בצורה משלית זה האישה, אבל בדבר האמיתי זה אנחנו, זה אנחנו, כל עם ישראל כולו, זהו. אז ככה, חודש אלול, זה הזמן, כן. זכר שהיה לי חבר, ידידי לא צעיר. הוא אומר לי, הייתי בין למעלה מ-30. וניגשתי לאחד הרבנים, רב חשוב, כבר לא חי היום. ניגשתי לו ואמרתי לו, הרב, אני לא בניתי את עצמי, לא. פספסתי את הזמן. אז אמרתי, בן כמה אתה? אמרתי לו, 30. הוא אומר לי, ילד. אמרתי לי, מה חשב, אתה בגיל 10? בגיל 20? והרחילה מאלה שצעירים. אמרתי, ילד, 30. זה הזמן להתחיל, הוא אומר. זה הזמן להתחיל. הוא אומר לי, עברו כמה שנים. באתי לרב הזה, אמרתי לו, 35, 40, לא יודע כמה. אמרתי לו, הרב, אני ביואש, לא בניתי את עצמי. אמרתי,
בכמה אתה? אמרתי לו, מתקרב על 40 עוד מעט. אמרו לו, ילד, זה הזמן להתחיל. רבן יוחנן בן זכאי, היה גדול הדור בזמן החורבן. חז"ל אומרים, 40 שנה עסק בפרגמטיה. 40 שנה, בגיל 40 התחיל ללמוד. 40 שנה למד, 40 שנה האחרונות לימד, נפטר בגיל 110. רבי עקיבא, 40 שנה עשה בור. מה שנקרא, בור זה ריק. חזרנו, הוא לא ידע לקרוא, אחרי שהוא התרתן עם רחל ונולדו לו עם הילדים, הוא היה הולך עם הילדים שלו לחדר, אבל לא כמו כל ילד, כמו אבא ששם את הילד בבית ספר והולך לעבודה. הוא היה מתיישב בכיסא ליד הילד. מתיישב בכיסא, א', ב', איזה בושות. אדם מבוגר יושב עם כל הילדים הקטנים, זה א', זה ב', קומץ א', או קומץ ב', בוא, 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 ככה קרה שם רבי עקיבא. כל מה שיש לנו היום זה ברבי עקיבא. וכשרבי עקיבא חזר, כולנו יודעים הרי בזכות מי נהיה רבי עקיבא? בזכות אשתו. כשהוא חזר, התלמידים לא פתאום איזו אישה אחת, כולה מסמוטטת, הגיעה, עשה לשלק את לנשק את שולי הגלימה שלו, אז התלמידים אמרו לו, גברת, זוזי, מה זה, הרב חשוב. אמר לה, תניחו לה. שלי ושלכם? שלה. וכשהוא אמר את זה להם, הרי כל התורה שיש לנו, כל המשניות, הברייתות, הזוהר, הכל לתלמידים של רבי עקיבא, הכל זה תורת רבי עקיבא. אז כל מה שיש לנו היום זה שלה, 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 הכל שלה. אלה הכל מן האישה. טוב, אנחנו גברים, אנחנו לא נשים, יש נשים בעם ישראל, ברוך השם. שבזכותן יבוא גם הגואל, אבל זה לא פותר אותנו מלעבוד. אנחנו גם בסוגנו כבר. אנחנו גם. והמקום לעבוד בו זה בדיוק איפה שאנחנו נמצאים, בארץ ישראל. יש כאלה שחושבים שארץ ישראל זה רק מעבר לקו הירוק. לא, גם בתוך הקו הירוק זה ארץ ישראל. גם פה יש מצווה, גם פה. לא פחות, יותר אפילו. יכול להיות. שהקדוש ברוך הוא יעזור לכולנו שנזכה להתחזק ולעלות מעלה מעלה. שיהיה תחילת זמן טוב לכולם, בעזרת השם. איך אומרים, שנגיע אל הראשית שנה ועד אחרית שנה, שהקדוש ברוך הוא יפתח לכולנו, כן, שערי ברכה עד אין קץ.